אם אני אשאל אתכם, מהו החפץ היהודי הקדוש ביותר בעולם? אני מניח שרובכם טענו באופן אוטומטי, ספר תורה. ואתם כמובן צודקים. אבל יש חפץ ביהדות שהוא קדוש יותר מספר תורה. ואתם יודעים מה זה? לוחות הברית שקיבל משה רבנו בהר סיני. אפילו 2, גם הלוחות השלמים וגם הלוחות השבורים. השאלה הגדולה היא, איפה הם? איפה נמצאים לוחות הברית שנמצאים בתוך ארון הברית? לאיפה נעלם ארון הברית, זה שהיה בקודש הקודשים בבית המקדש? לאן הוא נעלם? מדובר באחת התעלומות הגדולות ביותר בעולם כבר אלפי שנים. הרבה מאוד ארכיאולוגים וחוקרים שיצאו לחקור ולחפש את לוחות הברית, את ארון הברית. הם מצאו כל מיני מגילות מסתוריות במערות במדבר יהודה, ואפילו מקובל אלוקי שיצא לחפש את ארון הברית לא מזמן, לפני 43 שנים סך הכל, ומצא אותו, וראה אותו, ויודע בדיוק איפה הוא. לא תאמינו לסיפור המופלא הזה. מתחילים. האם אתם יודעים מהו הסרט המוצלח ביותר בעולם בכל הזמנים? הסרט שלא נמצא במקום הראשון, אבל נמצא במקום השני כסרט הנצפה ביותר בכל העולם, סרט הוליוודי שזכה לים פסקי אוסקר, גרמי ואיזה פרסים שאתם רק רוצים, שובר הקופות, אחד הכי גדולים שהיו אי פעם. הסרט הזה נקרא שודדי התיבה האבודה, של הבמאי סטיבן שפילברג. He's invincible. The Ark. It is their Atanis. בסרט מסופר על גיבור הסרט בשם אינדיאנה ג'ונס שיוצא לחפש את ארון הברית. והוא גם מוצא אותו, והוא נלחם עם הנאצים, וסרט הוליוודי. אבל אתם יודעים מה מדהים? מה שגרם לסרט הזה להצליח זה אומנם שחקנים טובים, מוזיקה טובה, צילומים טובים, אבל בעיקר הנושא, ארון הברית. תעלומת ארון הברית. תחשבו, זה נושא שמסקרן ומעניין מיליארדי אנשים בכל העולם. הרי גם הנצרות וגם האסלאם הם מאמינים ביהדות ובתורה. ומה שזה אומר, שארון הברית, בו נמצאים לוחות הברית, זה החפץ המקודש ביותר בעולם, לא רק ליהודים, גם לנוצרים, גם למוסלמים, למיליארדי אנשים במהלך מלא דורות. מה שאנשים לא יודעים, שהסרט הזה של אינדיאנה ג'ונס, שודדי התיבה האבודה, מבוסס על אדם אמיתי, ארכיאולוג בשם ונדל ג'ונס, שיצא לחפש את ארון הברית כאן בישראל, והסיפור שלו הוא לא פחות ממדהים. ונדל ג'ונס נולד ב-1930 בארצות הברית והפך להיות כומר בפטיסטי איפשהו בטקסס, עד שהגיע למסקנה שהנצרות טועה והיהדות היא אמת, וכך הוא מגיע לישראל עם משפחתו ב-1966 תשכ"ו ומצטרף אל לוחמי צה"ל במלחמת ששת הימים שלוחמים לכבוש את ירושלים. כשנגמרת המלחמה הוא יוצא לחפש את ארון הברית. הדבר הראשון שמנחה את ג'ונס בדרך הוא טקסט שמופיע בכמה ספרים עתיקים, ספר מכבים, ספר חשמונאים, ספר יוסיפון של יוסף בן מתתיהו, וזה התיאור שמופיע שם. ירמיהו הנביא ציווה לגולים לקחת את האש ולתומנה כאשר אמרנו. גם נתן להם את ספר תורת השם לבל ישכחוה, ולבבם לא יפתה לסור מן הדרך. וישנן להם דברים רבים ונכוחים לבל תמוש תורת השם מלבבם. גם זאת נמצא כתוב, כי יגיד להם על פי השם, לשאת איתם את אוהל מועד ואת הארון, והיא בבואם הערה, אשר עלה עליו משה לראות את הארץ, וימצא ירמיהו שם מערה, ויסתר בה את האוהל ואת הארון ואת מזבח הקטורת, ויסתום את פיה. ומקצת האנשים אשר הלכו איתו ביקשו לעשות להם אות, וילאו למצוא את המערה. וישמע ירמיהו ויגער בם ויאמר, אל ידע איש את המקום, עד אשר יקבץ השם את עמו, ונתן להם רחמים. אז יגלה השם את המקום, וכבוד השם יופיע בענן, כאשר היה בימי משה ובימי שלמה, בהתחננו אל השם לקדשו.
מה שזה אומר, שירמיהו הנביא לפני חורבן הבית מקבל נבואה לקחת את ארון ברית השם ואת מזבח הקטורת ועוד כמה דברים, אוהל מועד ועוד, ולהחביא אותם על הר נבו, איפה שמשה רבנו עלה לראות את ארץ ישראל לפני שנפטר. אומר לעצמו ונדל ג'ונס, תראו, כתוב שזה יתגלה כשהשם ירחם על עם ישראל והם יחזרו לארץ, והנה מדינת ישראל קמה, והנה אני הייתי בין אלה שעזרו לכבוש את הר הבית במלחמת ששת הימים ולשחרר אותו. מה נשאר? רק למצוא את ארון הברית, להחזיר אותו ולהקים את בית המקדש השלישי. והנה כתוב אפילו איפה, הר נבו. בואו נצא להר נבו ונחפש את ארון הברית. ואתם יודעים מאוד מדהים שבשנת 1952, לא רחוק מהר נבו, מצאו את מגילות קומראן. ובמגילות קומראן, במערות קומראן, מצאו גם מגילה שהיא מגילת נחושת, ובמגילת הנחושת ישנה רשימה של 60 אוצרות שבמשקל כולל זה יוצא 100 טון של זהב שהוחבאו בכל מיני מקומות במדבר יהודה ובכלל בארץ. אבל במגילה הזו, אמנם זו רשימה של אוצרות ואיזושהי מפת מסתור של האוצרות, אבל לא כתוב שזה אוצרות המקדש. למה ונדל ג'ונס יחשוב שהאוצרות האלו הם אוצרות המקדש? אמנם נמצאו איתם גם מגילות בעברית, מגילות של ספרי קודש מהתנ"ך, אבל זה לא אומר שזה אוצרות המקדש, אולי זה אוצרות אחרים. אבל אז ונדל ג'ונס לקח את הרשימה הארוכה הזאת שמופיעה במגילת הנחושת והשווה אותה לספר שהודפס בפרנקפורט ב-1648 על ידי המקובל האלוקי רבי נפתלי הרץ במסכת כלים בספר עמק המלך, ושם הוא מביא רשימה ענקית של אוצרות המקדש שיוחבאו במקומות שונים בארץ, ספר שנחשב לספר קבלה סודי. והוא גם כותב שבמקור המידע הזה נכתב על מגילה מנחושת. אין לנו מושג איך הרב הרץ המקובל הזה ידע את זה, אבל זה מקביל למגילת הנחושת שנמצאה שם במדבר יהודה. אלה הם אוצרות המקדש בלי שום ספק. ונדל ג'ונס מקים ארגון כלל עולמי שנקרא ארגון בני נוח. אנשים לא יהודים שמאמינים בגאולת עם ישראל, מאמינים בתורה הקדושה, ועוזבים את כל הדתות שהם משתייכים אליהם, שומרים את מה שנקרא 7 מצוות בני נוח, וגם תורמים כסף, ובאים ומתנדבים בעצמם לגאולת עם ישראל, לחיפוש ארון הברית. משלחות על משלחות של מתנדבים מתחילים לחקור ולחפש לפי הסימנים של מגילת הנחושת, ואז ב-1988 הם מוצאים משהו לא יאמן. הם מוצאים פחית של שמן, כד קטן של שמן. ומה שמדהים הוא שיש שם שמן. 2000 שנה עברו והשמן עדיין נמצא בתוך הכד חרס, לא התייבש. מה קורה פה? לפי הסימנים במגילת הנחושת, ונדל ג'ונס מבין שהוא מצא את לא פחות משמן המשחה. שמן המשחה שרקח משה רבנו. רק פעם אחת בהיסטוריה נרקח שמן המשחה. איתו משכו מלכים, איתו משכו את כלי המקדש, איתו משכו כהנים גדולים לשמש בבית המקדש, והוא נגנז ביחד עם ארון הברית. רשות העתיקות הישראלית לוקחת ממנו את השמן כדי לבצע בדיקות, ואומרים לו תפסיק, אתה הזוי, אתה משיחי, משוגע, קיצוני, חלס עם הדמיונות שלך. זה שמן האפרסמון, לא שמן המשחה, לא, שמן האפרסמון, שגם זה תגלית מדהימה, כי שמן האפרסמון העתיק נעלם ואיננו, ואפילו לא יודעים מה הוא היה עשוי, והנה מצאו אותו. אז לפי הארכיאולוגים הישראלים שרחוקים מאוד מקשר לתורה ומצוות, זה שמן האפרסמון. מבחינת ונדל ג'ונס, זהו שמן המשחה, שנמצא היום איפשהו במרתפים של רשות העתיקות, איפשהו שם במחסנים. וזה לא הדבר היחיד שהם מצאו. הם מצאו באחת המערות, שוב לפי מגילת הנחושת, את הקטורת המקורית של בית המקדש. תשמעו את העדות הזאת של שרה ריצ'רדסון, הבת שלו, זאת שהתגיירה ביחד עם אחיה וגרה היום במעלה לבונה שבשומרון. תשמעו מה היא מספרת. מאוחר יותר מצאנו גם את הקטורת.
היא הייתה חבויה בצל ההר, מוסתרת ומוגנת באמצעים מחוכמים שמזכירים מאוד את הפעלולים שיש בסרט אינדיאנה ג'ונס. הקדמונים היו חכמים מאוד, והסתירו ושימרו את הדברים באמצעים שונים. כשמצאנו את הקטורת, אני טעמתי אותה, וזה גרם לי לשיתוק בכל הפנים. אבל כשהבאנו את הקטורת לארכיאולוגים הישראלים, הם טענו שזו בכלל לא הקטורת, ואמרו לאבא שלי שהוא יכול לקחת אותה, שזה משיחי והזוי לחשוב שזה הקטורת. בחינת מרכיבי הקטורת בארצות הברית הוכיחה, כי כל 11 הסימנים המרכיבים את הקטורת אכן נמצאו בקטורת שמצאנו. בשנת 2005, לאחר 40 שנה של חיפושים אחרי ארון הברית, מגיע ונדל ג'ונס למסקנה שהוא טעה בהבנת מגילת הנחושת. הוא קרא אותה שוב כשהוא נמצא בשטח ופתאום קלט. יש כאן מערה נסתרת מתחת להר, הוא קלט את הסימנים, איזשהו קיר אבנים, איזשהו מצוק, בדיוק לפי מה שמופיע במגילה, ואז הוא מגיע למסקנה פה, מתחת לאדמה פה, ישנה מערה נסתרת, פה נמצא ארון הברית, הוא חופר טיפה, נפתח לו בור, והוא מוצא פתח למערה העצומה שמסתתרת שם בתוך ההר. ואז הוא מבקש אישור ממדינת ישראל, מרשות העתיקות, לחפור שם. אבל הם לא מסכימים, הם לא נותנים לו את האישור, הם שמים לו מקלות בגלגלים, ובסוף, אחרי הרבה מאוד אישורים והוצאות של הרבה מאוד כסף, הוא מקבל אישור להכניס מצלמה נסתרת לתוך המערה. והוא משלשל איזה מצלמה בגודל של סיכה לתוך המערה, ולא רואים כלום. זאת הייתה החפירה האחרונה של ונדל ג'ונס, ואותה המערה שלפי הסימנים שם מתחבא ארון הברית, מחכה שניכנס לתוכה ונבדוק אם זה נכון. אני נמצא עכשיו בבית העלמין של מגדל בגליל העליון, בחלקת בני נוח, החלקה היחידה בארץ לבני נוח. אנשים שאינם יהודים אך מאמינים בעם ישראל ובתורת ישראל. מנהיג בני נוח ומורה לתורה לאומות העולם, ארכיאולוג תנ"ך. אני מניח שהמלומדים שביניכם כבר אמרו לעצמם בתחילת הסרט, רגע, משהו פה לא מסתדר. אבל בגמרא כתוב במפורש איפה החביאו את ארון הברית. זה כבר מופיע בגמרא לפני 2000 שנה. מאיפה הבאת את המקור הזה של ספר מכבים? מה זה ספר מכבים בכלל? מה כתוב בגמרא? תשמעו מה שכותב הרמב"ם בהלכות הבחירה. ובעת שבנה שלמה את הבית וידע שסופו להיחרב, בנה בו מקום לגנוז בו הארון למטה, במטמוניות עמוקות והקלקלות, ויהושיהו המלך ציווה וגנזו במקום שבנה שלמה. שלמה המלך ידע שיום אחד בית המקדש עלול להיחרב. הוא הכין מראש כשהוא בנה את בית המקדש מערות מסתור מתחת למקדש, ששם אפשר יהיה להחביא את כלי המקדש ואת ארון הברית לפני החורבן. יהושיהו המלך מבין שהוא קרוב לשם, והוא נותן הוראה להחביא את ארון הברית ואת ספר התורה שקיבל משה רבנו וצלצלת המן שנשמרה איתם ושמן המשחה שם, מתחת להר הבית באיזושהי מערת מסתור. בגמרא מופיע אפילו סיפור שבאחד המקרים היה איזה כהן שהלך בהר הבית כבר אחרי שהחביאו את הכלים, ואז איזושהי אבן לא ישבה טוב, הוא נתן לה מכה עם המקל, האבן זזה, פתאום יצא אור, אש גדולה מתוך החור שנפער, הוא נשרף במקום, ואז הבינו כל ישראל ששם, מתחת לאבן הזו, בהר הבית, שם נמצא ארון הברית, ומחכה לנו שנוציא אותו. אבל בדיוק שם, בדיוק באותה הגמרא, במסכת שקלים, מופיע עוד דעה של צדיק בשם רבי אליעזר. ורבי אליעזר אומר, לא נכון, זה לא מה שקרה, אני יודע משהו אחר. מה שקרה הוא שכשעם ישראל ירד לבבל, אז נבוכדנצר, שכבש את ירושלים והחריב את בית המקדש, לקח איתו את ארון הברית לבבל, והוא מתגלגל עד היום ברחבי העולם, נמצא איפשהו בגלות, עד שעם ישראל יחזור לארץ וגם ארון הברית יחזור. אבל איפה בחול, איפה בגלות הוא נמצא לדעת רבי אליעזר? ובכן, באתיופיה יש חג שנקרא חג ארון הברית.
20,000 כנסיות נוצריות יש באתיופיה. בכל אחת מהכנסיות יש דגם של ארון הברית ששומרים אותו באיזשהו היכל שנקרא קודש הקודשים. ופעם בשנה מוציאים את הדגם של ארון הברית, עושים איתי תהלוכה בכל העיר, ומיליונים, עשרות מיליונים של אתיופים יוצאים אחרי ארון הברית ועושים תהלוכה באותו היום. אבל בכנסייה העתיקה, במה שהייתה עיר הבירה של אתיופיה בשם אקסום, או בשם אחר ציון, עיר הבירה ציון, נמצא ארון הברית המקורי. לפי דבריהם נמצא שם ארון הברית ורק לכהן הגדול, לאיזשהו כומר זקן, הוא היחיד שמותר לו להיכנס לחדר לראות את ארון הברית, לשמור עליו ולטפל בו. לפי אמונתם, באתיופיה חיה קהילה יהודית גדולה מאוד, שחיה על איזשהו אי נידח בשם טאנה צ'רקוס, שנמצא בלב אגם שנקרא טאנה, ושם חיה הקהילה היהודית בשלווה, ולהם היה את ארון הברית, הם שמרו עליו מכל משמר, עד שהנוצרים הגיעו ופשוט כפו עליהם בכוח להתנצר, ומאז ארון הברית נפל לידיים נוצריות, והוא נמצא שם בעיר הבירה של אתיופיה, בקסום ציון במנזר. דעה מעניינת נוספת היא דעתו של הארכיאולוג דוקטור יצחק אשל. שנה הבאה הוא יהיה בן 80 בעזרת השם, מזל טוב דוקטור אשל. הוא גר ביישוב מיתר ליד באר שבע, והוא מספר שבשנת 1969 הוא יצא לטייל שם באזור, פגש בדואים, הם נעשו לחברים והם סיפרו לו שלפני קום המדינה הם מצאו מערה ובה היה הרבה מאוד זהב וכל מיני מכתבים בכתב עברי קדום, כתובים על נחושת ועל פפירוסים וכל מיני, והוא ביקש לראות, ולהפתעתו הוא גילה שיש להם כ-4,000 ממצאים ארכיאולוגיים עתיקים עם מכתבים כתובים בחתימת ידו של בר כוכבא בעצמו. מרד בר כוכבא, זה הארכיון של מרד בר כוכבא. הוא רוכש מהם את הכתבים העתיקים ומתחיל לחקור. משנת 1970 עד היום הוא יושב וחוקר את הכתבים, זה אומר שהוא כבר 50 שנה יושב וחוקר את הארכיון של בר כוכבא, והממצאים שהוא מצא שם הם מדהימים. מה שמופיע שם הוא שבר כוכבא יצא למרד ברומאים מסיבה אחת, הקמת בית המקדש השלישי מחדש, ורבי עקיבא ותלמידיו היו הלוחמים שלו, אלו שהחזיקו ביד ימינו כמו שמופיע אצלנו במקורות, והם יוצאים לחפש את ארון הברית ומוצאים אותו מתחת להר הבית. הם מצאו את ארון הברית והם מגניבים אותו החוצה מירושלים, ובסופו של דבר הם מחביאים את ארון הברית באיזשהו מקום שנקרא עיר נחושה או עיר נחושת, שבגלל שיש פה איזושהי רגישות פוליטית ביטחונית אי אפשר לגלות בדיוק איפה זה נמצא, ולצערנו גם אי אפשר לערוך שם חפירות ארכיאולוגיות ולמצוא את ארון הברית. דוקטור אשל כבר שנים הופך עולמות בניסיון לארגן משלחת שתצא לעיר נחושת העתיקה ולחפור ולחפש שם ולהחזיר לירושלים את ארון הברית. אני חייב לסייג ולומר שהממצאים שנמצאים בידיו של דוקטור יצחק אשל לא מקובלים על כולם, ויש כאלה שטוענים אין מצב, זה נשמע לא הגיוני, זה כנראה מזויף. אתם יודעים אבל מה החיסרון בשלושת הדעות שהזכרתי עד כה? אצל האתיופים אנחנו לא יכולים לדעת אם הארון שנמצא אצלם הוא המקורי או לא, כי רק איזה אתיופי זקן אחד ראה אותו, הוא אומר זה אמיתי, אבל איך אפשר לדעת? אצל ונדל ג'ונס הוא אמנם מצא מפת מסתור ומצא את מערת המסתור, אבל הוא לא מצא את ארון הברית, אז אנחנו לא יכולים לדעת אם זה באמת שם או לא. וגם אצל דוקטור יצחק אשל, הוא גם מצא תעודות וראיות איפה נמצא ארון הברית, אבל את ארון הברית הוא עוד לא מצא. וגם יש ארכיאולוגים שאומרים שהממצאים שלו בכלל מזויפים. ולכן לדעתי הדעה המדהימה ביותר, האמינה ביותר והמדויקת ביותר היא שלא פחות מאשר המקובל האלוקי, רב הכותל והמקומות הקדושים, ראש ישיבת בית אל, הרב מאיר יהודה גץ, זיכרון צדיק לברכה, שמעיד בקולו מול מצלמה ואומר אני מצאתי את ארון הברית, ראיתי אותו, אני יודע בדיוק איפה הוא מחכה לכם שתבואו ותיקחו אותו. תשמעו את העדות המדהימה הזו. כשגילינו את הכניסה מבעד לחדר הזה, את הכניסה מאוד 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 מקרית,
זכיתי להיות בין המגלים של הפתח הזה ביום כ' בתמוז תשמ"א. ואתה רואה בפנים את ארון הברית? כן, זה כן. כן, רואה אותו מצוין. הבנתם מה קורה פה? השנה היא תשמ"א, 1982, ובכותל נערכות חפירות. חפירת מנהרות הכותל. לפתע מתגלה פתח. הפתח שמוביל אל מתחת להר הבית. ראש ישיבת המקובלים בית אל, הרב גץ, מוזעק למקום, והוא מזמין לשם רבנים גדולים, כמו הרב עובדיה יוסף, מקובלים גדולים, עוד פוסקים, כדי לשאול אותם, האם מותר לי להיכנס מתחת להר הבית ולחפש את ארון הברית? ורק לאחר שהוא מקבל פסק הלכתי שמותר לו להיכנס, וגם קבלי שהגיע הזמן למצוא את ארון הברית, הוא נכנס פנימה עם צוות, והם פחות או יותר משערים את הכיוון איפה שאמור להיות ארון הברית לפי מה שמופיע בגמרא, מתחת לקודש הקודשים באיזו מערה נסתרת. הם הולכים בכיוון, חופרים בכיוון, מוצאים שם מנהרות ענקיות, מרגישים בעצמם קדושה בלתי נתפסת, קדושה שגורמת להם תחושה שהם מרחפים מעל האדמה ונמצאים בכלל בעולמות עליונים. ואז באיזשהו שלב הרב גץ לבד בעצמו מוצא את המנהרה שבה נמצא ארון הברית. הוא מצליח לראות אותו, להבין במה מדובר. הוא שומר את הדבר בסוד, הוא מחכה ליום הבא כדי לדווח על זה ולהבין איך לעשות את זה בדיוק בצורה נכונה, אבל אז באמצע הלילה הערבים מצליחים לחדור לתוך המנהרה מהר הבית. הוא מבין את הסכנה, וכמו שהוא כותב ביומן, הוא לוקח את נשקו האישי, רץ למנהרה לבד, במטרה להרוג או להיהרג ולהגן על ארון הברית בחייו. מלמעלה חדרו עשרות מוסלמים מזוינים בנשק קר, גרזנים, עלות. סבא שהיה חמוש כדרכו, רץ לכאן כמה שיותר מהר, מהבית הפרטי שלו ברובע היהודי, וסבתא רצה אחריו. הוא כתב שם ביומן, נכנסתי על מנת להיהרג ולהרוג. אז הם קיללו ואימו, אנחנו בסך הכל היה הרב גץ ואני הייתי לידו. באיזשהו שלב הוא נאלץ לשלוף את האקדח והוא צועק לערבים, אם לא תעצרו כאן ועכשיו את המהומה, אני אאלץ להשתמש בנשק וזה מקום אלוהים, אני לא רוצה שיהיו פה פגועים בנפש. הייתי בודד לפניהם, לא הייתי מוכר את חיי בשקט, כן, והם נרתעו מלפגוע בי. בזמן הזה בינתיים הערבים סוגרים, הולכים וסוגרים את השער מהצד שלהם, בלוקים וכל מה שאפשר לסגור. אני הייתי ועוד עליתי להר הבית והסתכלתי איך הם יוצקים טונות, הגיעו מערבלי בטון ויצקו טונות בטון של איזה 3-4 מטר רוחב. תשמע, הערבים היו בעיקרון. הם שמעו על מה שקורה, גייסו את כל העולם הערבי, ובגין נבהל מכל העולם, וזהו. בינתיים מתקבלת הוראה בזמן הזה שיש לסגור גם מהצד שלנו. ממשלת ישראל העדיפה לחסום זמנית בשלב זה. ואני זוכרת שלאבא הייתה אכזבה מאוד גדולה. החלום שלו להחיש את הגאולה נגוז. אתה ראית על הפנים שלו, לא היה צריך הרבה לדבר. הוא רעד והוא התרגש, הוא בכה. לא ידעתי אפילו איך להרגיע אותו, זה ממש החלום ושברו. הרב גץ היה מזועזע עמקי נשמתו. הוא לא הבין איך יכול להיות. 2000 שנות גלות עברנו. את מיטב בנינו הקרבנו על הארץ הזאת במלחמות השונות. הבן שלו נהרג על כיבוש ירושלים. הוא עצמו ניצול שואה שהגיע ולחם למען הקמת מלכות ישראל מחדש. והנה מצאנו את ארון הברית בבית המקדש. כל מה שצריך זה להוציא אותו ולבנות את בית המקדש השלישי. ובמקום זה סותמים את המנהרה בבטון, ומי יודע מתי בפעם הבאה נוכל להוציא אותה? איך אפשר להקל כזה דבר? הרב גץ נפל למשכב, התאשפז בבית חולים, ולאחר מכן יצא משם, והבין שכנראה עוד לא הגיע הזמן. אבל יום יבוא, ונזכה, ונוציא את ארון הברית מהמקום שבו הוא נמצא, ובית המקדש השלישי מהרה ייבנה. סוד גדול כמוס כאן. לא זה הקץ, לא זה הזמן לגלות מה טבען של האבנים האלה. תבוא השעה בעזרת השם, שנדע ונבהיר מה טבען של האבנים האלה. ולסיום יש לי בקשה אחת ממכם, חברים יקרים, אל תאמינו לאף מילה שאני אומר, באף סרט. תבדקו את הדברים בעצמכם. אני מקפיד לשתף בפטריון את כל המקורות לכל התחקירים של כל הסרטים. הכל נמצא שם.
יש לכם עכשיו קישור שנפתח פה למעלה, וכתובת פה למטה, ועוד לינק בתיאור הכתוב של הסרט. תיכנסו לפטריון, תמצאו שם, הכל נמצא, תבדקו בעצמכם. למי שלא יודע מה זה הפטריון, זה איזשהו פלטפורמה לתמיכה בערוץ. אתם מחליטים לתמוך בערוץ, לעזור לי להוציא עוד תחקירים ועוד סרטים כאלו, שלדעתי הם מאוד מאוד חשובים לעם ישראל ולעולם כולו, והגיע הזמן שמישהו יספר לעולם את כל הסיפורים האלו. אתם מוזמנים להצטרף אליי ולהיות שותפים בערוץ. שם בפטריון אתם בוחרים כמה לתמוך בערוץ, לתת $1 בחודש, $2, $800 בחודש, ובתמורה אתם מקבלים את כל המקורות של כל התחקירים האלה. יש לכם אפשרות לתמוך בערוץ גם בביט ובפייבוקס. יש לכם פה למטה את מספר הפלאפון שלי, תשלחו בביט ופייבוקס טיפ כמה שקלים לערוץ, זה יעזור לי להוציא לכם עוד סרטים כאלו. אתם יכולים גם להצטרף כמנויים בתשלום בערוץ היוטיוב. כל המנויים בתשלום מקבלים אקסטרה, סרטים אקסטרה שנעולים לשאר הצופים. ויש לכם פה גם מתחת לסרט לחצנים של סופר טנקס, להגיד תודה ליוצר. אתם יכולים להחליט כמה אתם רוצים לתת שם, שקל, 2, 3. אם אתם עושים את זה, יוטיוב מבין שיש פה סרט שאנשים מוכנים להשקיע בו ושמים עליו כסף. וכל שקל שאתם שמים, אז יוטיוב מפיץ את הסרט לעוד הרבה מאוד אנשים אחרים שיראו את הסרט. אז אם חשוב לכם שהסרט הזה יופץ והרבה אנשים יראו אותו, שתפו אותו עם חברים, תכתבו איזה תגובה למטה, שימו שקל 2 בסופר טנקס, והסרט הזה יעוף. ואולי בזכות זה עוד הרבה מאוד אנשים יתעוררו לחלום ולתקווה שבית המקדש השלישי ייבנה במהרה בימינו, ולעשות כל אשר ביכולתנו כדי שזה יקרה. זהו חברים, תודה רבה, ניפגש בסרט הבא, יאללה ביי.